אהלן לכולם, נעים מאוד. אנחנו נמצאים פה בכנס שמדבר שיווק, טכנולוגיות, ובסוף אנחנו מדברים המון על העולם של הדאטה. אבל מה אנחנו עושים עם הדאטה הזה? אנחנו עושים המון פעמים רימרקטינג. אנחנו עושים לוקלייקים, נכון? מכירים את זה? עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הדאטה שלנו, על האתר שלנו, לא כל המשתמשים הם באותה איכות. יש לנו את הציטוט של אחד מאבות השיווק, של ג'ון וונאמייקר. אנחנו מדברים על זה ש-50% מהתנועה שלנו בכלל לא רלוונטית. מתוך אלו שכן, חלק רלוונטיים יותר וחלק פחות. איך אנחנו יכולים להבדיל ביניהם? אנחנו בעצם צריכים להתחיל לייצר תהליך של דירוג המשתמשים באתר. להחליט מי יותר ומי פחות. אבל התהליך הזה הוא תהליך מסובך. כי משתמש מובייל שונה ממשתמש דסקטופ. משתמש חוזר שונה ממשתמש חדש. משתמש שנחת בעמוד מסוים שונה ממשתמש מעמוד אחר, פר קמפיין וכן הלאה. גם אחרי שעשינו את הפיין של התהליך הזה, זה עבודה שלא מסתיימת. וגם כשיש לנו, ואנחנו יודעים מי יותר, יש לנו רשימה כזאת, ורשימה כזאת, אנחנו צריכים לנהל אותם. וזה מאוד מאוד מסובך. ובשביל זה פיקסל בא לעולם. יש לנו בעצם כלי אוטומטי לחלוטין, שיודע להסתכל על האתר שלכם, ולהוציא את המשתמשים לשלוש רמות, basic, medium ו-high. איך הקסם הזה עובד? אנחנו מסתכלים על האתר שלכם, לומדים למעלה מ-60 פרמטרים התנהגותיים. המכונה שלנו יודעת ללמוד את ההתנהגות באתר שלכם, ולדרג ב-real time את המשתמשים לתוך אחד מארבעה ציונים. המידע הזה עובר באופן ישיר לתוך מערכות הפרסום שלכם. אתם לא צריכים להתחיל ללמוד עוד מערכת, עוד ממשק, ונותן לכם כלי פשוט לקבל החלטות. מה אפשר לעשות עם זה? אפשר להיפטר מהמשתמשים הלא רלוונטיים ולחסוך כסף. אפשר להגדיל את המשתמשים, את הקמפיינים למשתמשים הכי טובים שלכם. אפשר לעשות עם זה לוקלייקים הרבה יותר טובים, אפשר ככלי בידינג ועוד המון אפשרויות. אנחנו ממש מזמינים אתכם להצטרף למעל ל-100 לקוחות שכבר משתמשים בפיקסל. תודה רבה. שאלות השופטים ושאלות הקהל. איפוס? אני מבינה שמה שהדיגיטלי, אני מבינה שהפרויקט הזה כבר רץ בהרבה מאוד מקומות בישראל. בישראל ובעולם. ובעולם. אז בעצם מי המשתמשים, כלומר מי הלקוחות היותר נכונים ערוכם? כלומר, מה הפוטנציאל העסקי כאן מבחינת קהל המטרה? בסופו של דבר, ענה דיברה פה מקודם מאוד מאוד יפה על העולם של acquisition וconversion. כל לקוח שיש לו בסוף מטרה להגדיל את כמויות האמרות שלו או לחסוך את תקציב הפרסום והוא מוטה conversion, ויש לו איזשהו בשר שאפשר ללמוד, יש לו אתר, יש לו נכס כלשהו, הוא לקוח מבחינתנו, ואנחנו רואים לקוחות ממגוון רחב מאוד של תעשיות שכבר משתמשים, ופיקסל מייצר להם הרבה מאוד כסף. ויש חסם טכנולוגי כלשהו להכניס את המערכת לאתר? צריך דקה של איש של הוובמאסטר או מי שמנהל את הטאג מנג'ר, ובזה זה מסתיים. אין אונבורדינג, המערכת היא מכונה שלומדת לבד, המון buzzwords, machine learning, big data, predictive analytics, AI, תבחרו ואני אגיד לכם שכן. מעולה, תודה. קודם כל תודה רבה על הפרזנטציה. יש לי שאלה אליך כמנכ"ל, נכון? ולקהל. כשמשקיע בעצם מגיע ושוקל להשקיע במיזם כלשהו, מה השאלה הראשונה לדעתכם שהוא שואל את עצמו? מי אתה? סליחה? מי אתה? אז אני אתן לך את התשובה. השאלה הראשונה היא איך אני לא משקיע בעצם במיזם? למה לי לא להשקיע? זאת אומרת, מחשבה היא תמיד איך להימנע. אז השאלה שלי אליך היא בעצם, כשתגיעו באמת לשלב הזה של ההשקעה, איפה הייחודיות שלכם, איפה הבידול, סך הכל מדובר, איפה הבידול בטכנולוגיה, איפה הייחודיות של הטכנולוגיה, יש הרבה מוצרים כאלה, עד כמה שאני מכירה בשוק שנותנים פתרונות די דומים, איפה בעצם ההצעה האחרת שלכם?
וואי, איזה הרמה להנחתה, תודה רבה. ויש לך 30 שניות לענות על זה. אז אני אגיד שמה שבעצם פיתחנו, אנחנו פיתחנו, אני עשיתי את זה יחד עם השותף שלי, אח שלי, שהוא הצד החכם של המשפחה, שהקים וניהל את מערך הביג דאטה המבצעי. בעצם יש לנו שכל, זה מה שאנחנו נותנים. אני נותן את השכל, והיום היכולת שלי היא להתממשק גם למערכות פרסום, גם למערכות של מרקטינג אוטומיישן. אני יכול להתממשק למערכות של ליד סקורינג, אני יכול להוות כלי לבחינה של קריאיטיב בכל כך הרבה שימושים, ואת השימושים המדהימים של הכלים, מה שיפה, אנחנו בסוף מגלים אותם מהלקוחות. שאני אומר להם, יש לך פה כלי שיחסוך לך, אבל הוא אומר, תשמע, עשיתי גם ככה וככה, ואנחנו תופסים את הראש מהפוטנציאל של מה שאפשר בעצם לעשות עם זה, וההבדל הגדול, אם את שואלת מול מערכות אחרות, אנחנו מערכת פתוחה לחלוטין, היכולת להתממשק עם איזה מערכת שאת רוצה, איזה מערכת פרסום, DMP, DFP, תני לי עוד כללות עם שלוש אותיות, וכנראה גם אליהם נוכל להתממשק. ובעצם היכולת הזאת היום, לקחת מערכות קיימות, ולהוסיף להם הרבה מאוד שכל, בעלות אפסית. תודה. חברים, תודה רבה.